I believe I can fly. Mat. Opa! Wow, wow. אז מה קורה חברים? כאן רמור גיימסי, והם אנחנו ברוקט ליג, ויאללה, בואו נתחיל. התחלתי איזה 15 שניות אחרי הזמן, בגלל שאני הייתי צריך לחבות את ההתראות, שלא יפריעו לנו באמצע, וזה ממש מעצבן כשמפריעים לי שאני מצלם. ואני הולך להכניס... לא. לא, בבקשה, לא. דה, יש! יש! איזה פיצוץ להתפוצץ אותו. איזה יופי. איי! תכניס! שיכניס. נו! נו! יו! די! ודרך אגב, קניתי את המכונית הזאתי, ויש לי גם את הגדולה, ויש לי עוד הרבה מכוניות של הרחבה. של הרחבו, אוי, יש לי גם את הבטמן כמו שראיתם פעם, אבל אני מעדיף את זאתי בגלל שיש לה פליי ממש טוב. ולא, די, אני אקום. וכן, אני אוהב מכוניות כלילות. או, איזה, איך זה היה גול? מה? אני חייב לראות את זה. איך זה היה גול? איזה גול טיפשי, יאללה. אפילו אם... אם ההוא היה מנסה להציל, הוא לא היה מצליח. טוב, בואו. אי! ניקח את המאה. נפוצץ את המתוק. ונציל את הכדור. לא הכל מושלם בחיים. יש! הכל מושלם בחיים! אוקיי. רגע, לא מתוק! רגע. אני מעיף את זה לשמיים. אני יכול עכשיו להכניס בין הרגליים, והוא לא יכניס לי גול, כי אני מסיים את זה ומנצח. יש, יש, אמן גול, אמן. שירימו יופי על תיגון נשמות. גט רדי נשמות! איזה צחוק מרוששה. יאללה. יאללה כפרו, תעבירו נשמות חיים של אורי. תודה רבה לולה. נו, אבל תעבירו! תודה. שתיים. אחת, לעץ דודתך. אייה! לא. למה? אוקיי. אני אקח את המאה הזה. ואיזה עקום הוא, יאללה, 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 די להיות עקום, בחורצ'יק. לא. לא! לא! אי, די! יו! יו! כמעט זה היה גול. כמעט זה היה גול. טוב, טוב, אנחנו מתקדמים לשער שלא יהיה גול. בואו תראו איזה שוער אני. שוער, כמה אני בחיים לא תמצאו. יו, לא! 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 מה זה עם המכונית של... נראה לי יש לי גם את המכונית הזאתי. כן. שלוש, שתיים, אחת, let's do it. איזה יופי! איזה יופי! לא! איזה מטומטם! איזה מטומטם! יא אל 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 של אמא שלך! מה אתה עושה? נן! אוקיי. אוקיי, זו עוד אתה, תודה רבה לך. הופ! פלה, גדלת בשנה. הופ, הופ, טרללה, לא הכנסת את הגולה. יש! יש! טוב מאוד! תשמור על זה חביבי. נשאר לנו עוד דקה, 47! לץ דודתך! איזה גול מושלם! הוצאתי קשת מהתחת! וזה עשה את זה. איזה יופי חברים. אני גאה בי. אני גאה בי שהצלחתי להכניס שתי גולים. וואו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא, שלא יהיה גול, תן לי לקחת את המאה.
לא! די! די, נמאס לי. עכשיו, אני מכניס להם קולה להתחלה, לא אכפת לי. אני מתאבד על הכדור מצדי, אני מתפוצץ מצדי, אני מכניס. לא אכפת לי, יאללה. יאללה כפרו, תודה רבה לכם. שתיים. אחת. קמאן, קמאן! לא! טוב, שוער, טייף. שוער. יופי, רק רגע. יש! לקחתי לו את המאה, יש! יואו, יואו, לא! יש! יש, מה אתה עושה? בן זונה רחת בתחת. אוקיי. אוקיי. אוק, לא! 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 יואו, יואו, בלו, בלו, בלו. יואו, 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 יואו. נו! איה, לא, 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 מה אתה, לא, מה אני עושה? הופה, איזה תותח, מה אתה עושה? אין בעיה, רגע, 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 מי זה? אה, זה עם האוטו של האקרב. אני אבוא לפוצץ את המנייק, לא משנה. אוו, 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 יופי, לא! לא אוטו של האקרב, יש! יש, הוא לא הכניס! לא אוטו של האקרב! לא, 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 יא ב... מה? הוא איתי והוא מעיף אותי, נו. נו באמת איתך. עכשיו, אני מעיף את זה. I believe I can fly. מה אתה? אופה! וואו וואו. איזה גול חברים, תראו. תראו. וואי, גול כזה בחיים אני חברים. אוי. בוא נקלל אותם. איזה צטח אני חברים, ראיתם? רחבתי עליו ואז הכנסתי גולאסו. גול, עלי גולאסו. לא, חכה, חכה רגע, תן לי לקחת מהכפרה. אני יחזיר! לא. או, אבל נגעתי בו, איך נגעתי בו? רגע, לא, שלא יהיה גול! והבטחתי, לא משנה. אמרתי שאני רוצה לפוצץ את הזה הקרב, אבל לא משנה. והנה הוסיפו גם את זה, אתם רואים? שזה, רגע, שאני יכול לעשות מה שאני רוצה כאן, והנה אני נתקע. אז רגע, אז בואו נצא שנייה ואני אראה לכם מה חדש ברוקט ליג, כדי שתהיו מעודכנים. הנה זה החנות. אז כל פעם שאתם מעבירים, אז זה הולך ככה למטה, ככה יורד למטה, אתם רואים? שזה ממש מגניב. לפני זה, זה היה חרטה, זה היה משהו אחר חרטה. ובואו נראה לכם את המכונות שיש לי. יש לי את זאתי, יש לי את זאתי, את זאתי, את זאתי, שהיא ממש אחלה, אחלה של מכונית, בוא נגיד ככה. וזאתי, שהיא גם ממש טובה. זאתי נראה לי הכי טובה לפליי, אבל אני מעדיף לשחק עם זאתי, כי זאתי נראית גם יותר יפה. וכן, בכללי אני אוהב לשחק עם מכוניות שהן יודעות לעשות פליי ולעוף. והנה, הנה שימשון, אתם רואים אותו? הנה שימשון, אתם רואים אותו בזה שם עם, עם הידיים, כאילו הוא עושה, כאילו הוא עף כזה. וזה טומי על ה... נו, על הטנק, אתם רואים? וכן חברים, אז תודה רבה שצפיתם, אם אתם חדשים תנו לייק, תנו סאב ונתראה בסרטונים הבאים. ויאללה, ביי ביי!